אם אנחנו רוצים להתפלל לבורא עולם, מה מבטיח לנו שהתפילה שלנו תתקבל? יש כלל שכתוב בשולחן ערוך, והבן איש חי מסביר את זה בצורה נפלאה, רבן יוסף חיים מבגדד. איך באמת פונים לקדוש ברוך הוא בשביל שתקבל באמת מה שאנחנו מבקשים? שימו לב טוב. כתוב בפסוק ככה. פנה אליי וענני, כי יחיד ועני אני. אומר רבן איש חי הקדוש, להסביר את הפסוק. היה פעם בן אדם אחד, שהוא גדל בבית מפוצץ בכסף. הוא גדל, תאמין לי, החיים הטובים, חבל, הכל במגש של זהב. יום אחד הוא אמר לאבא שלו, שמע, אבא, אני כבר התחתנתי, יש לי שני ילדים, עדיין גר אצלך בבית, סוף כל סוף נוח כאן, אבל אני רוצה לחיות, אתה יודע, לעבוד בשביל עצמי, לחיות בשביל עצמי. אבא שלו אמר לו, אין שום בעיה, נתן לו $500,000 התחלה, שהוא יוכל לפתוח איזה מקום, ואל תדאג, אני מאחוריך, אם אתה צריך משהו, אתה מוזמן לבוא אליי. אין שום בעיה. הוא פתח איזה חנות, עבד יחד עם אשתו, לבינתיים בא עוד ילד לעולם, עוד ילדה לעולם, התקדמו קצת. בשלב מסוים, החיים ככה כבר שאבו אותו לתוכם, קצת גלגל כזה של חובות ולהחזרים ועניינים. בשלב מסוים הוא חוזר הביתה, והוא רואה את השכן שלו עם פנים לבנות. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, אל תשאל מה ראיתי. הוא אומר, מה קרה? החנות שלך. מה החנות שלי? מה קרה לחנות שלי? הוא אומר, החנות שלך נשרפה. החנות שלי נשרפה, אתה בטוח? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לך, אני הייתי שם, אני ראיתי את כל החנות שלך, לא בלעבוד, כל מה שיש לך בפנים, הכל הלך. הוא אומר, אתה בטוח, זה החנות שלי? הוא אומר לו, כן. יש, יש, יש. הוא אומר, תגיד, מה, אתה עושה צחוק? אמרתי לך, כן, שהחנות שלך נשרפה. הוא אומר, כן, איזה כיף, החנות שלי נשרפה. הוא בא לאשתו, פותח את הדלת, אשתי, תארזי איתי, החנות נשרפה. יש. אשתו אומרת לו, החנות נשרפה? יואו, ברוך השם, תודה רבה לשם, ברוך שומע תפילה, ברוך שומע תפילה. השכן שלו מבולבל לגמרי, אחי, אחי, אני לא אמרתי שהחנות שלך הכי נמכרה במיליונים. החנות שלך נשרפה, אחי, הלך הכל, אין לך כלום, כלום. אמר לו, אחי, על זה אני שמח. הוא לוקח את הארגזים, הוא לוקח את התיקים שלו, ישר הולכים לבית של אבא. אחרי שנים הוא דופק לו בדלת. אבא שלו פותח את הדלת. מה אתה עושה פה? עם מזוודות. אמר לו, אבא, החנות הלכה. אמר לו, מה זאת אומרת החנות הלכה? ואין לך כלום? הכל נשרף. גם הכספת, הכל היה שם. הכל נשרף. ואין לך שום דבר משלך, אומר, אבא, אין לי כלום משל עצמי. אין לך למי לפנות, אין לך חברים, אין לך אנשים שאתה השקעת אצלם, אין לך כלום משהו, מישהו שיכול לעזור לך? אומר לו, אבא, לא, אני יחיד, אין לי אף אחד. מה אבא שלו יעשה לי? אתם לישון ברחוב? בוא, כנס, נשמה שלי, בוא, תביא את הילדים, איך התגעגענו אליהם, בוא, כנסו, אתה עליי עכשיו, זהו, אתה אותי, לא עוזב יותר. ככה אומר לנו בורא עולם. בורא עולם אומר, אם אתה ניגש אליי ואתה אומר, יחיד ואני, אני, אתה אפילו לא צריך לפנות אליי, אני אפנה אליך. דוד המלך אומר, פנה אליי. וחונני. פנה אליי, אתה ריבונו שם, תפנה אליי, לפני שאני אפנה אליך, אתה תפנה אליי, וחונני מלשון מתנת חינם, תן לי מתנת חינם, למה? כי אני מבין שאני יחיד, שאין לי על מי לסמוך, ואני עני ואין לי מי של עצמי. אין לי על מי להישען, וגם לא על עצמי, אלא אך ורק עליך. וברגע שאתה נשען על ברי עולם באמת, אתה סומך עליו באמת, ברי עולם לא עוזב אותך, אפילו לשנייה אחת. בהצלחה.